אנחנו משודרים אליכם מבטן האונייה של בזק בינלאומי שעושה היסטוריה לא פחות. היא מותחת את כבל התקשורת התת ימי האינטרנטי הישראלי הראשון. איך זה עובד ועד כמה זה ישפיע עלינו בכתבה שלפניכם. זה קטע, זה רגע מדהים. אפילו המנכ״ל המנוסה של בזק בינלאומי לא יכול היה להישאר אדיש כשההיסטוריה מתרחשת כך מול עיניו. זה משהו היסטורי, משהו שישנה את פני האינטרנט בישראל. זאת הצעה מצולמת נדירה לתוך האונייה המיוחדת הזו שאנשיה מניחים ממש בימים האלה את כבל האינטרנט התת ימי הישראלי הראשון. בעצם מקימים כבל כחול לבן בבעלות בזק בינלאומי, פרויקט אדיר מכל ההיבטים. בתל אביב לחוף האיטלקי ומשם לעולם כולו. זה יום היסטורי למדינת ישראל. בזק בינלאומי בא פה היום ושמה תשתית ממדינת ישראל לעולם כולו בבעלות חברה ישראלית. And we are following the exact route. מדובר במיזם התקשורת הבינלאומי המורכב ביותר שידע אי פעם ישראל. The technology used for this cable is the last technology and I think it's the first time they use this high, very, very high technology. 2,300 קילומטר של כבל בעובי שערה מוטבע בקרקעית הים, הוא יספק את כל צרכי האינטרנט של מדינת ישראל ל-25 שנים הקרובות. It's a historical moment for telecom in Israel. אנחנו בעצם פורסים פה את הכבל הישראלי הראשון, המתקדם ביותר בעולם היום, שעליו תהיה מהפכת האינטרנט שאנחנו מתכננים ב-2012.